מספר חשוב, ולשע שיר שם, כולם יגענו. ישמעאל ריאן, הצידה, לסגי דרור. סגי דרור, משתחרר, והנה עוד אחד! סגי דרור עם השני שלו. זהו השער ה-65 שהקבוצה המביכה מאשדוד סופגת העונה בליגה הלאומית. הפועל רמת גן עם חג פסח שמח, קצת חיוכים בתוך העונה הקשה. קרן הפועל רמת גן. הרבה שחקנים בתוך הרחבה, כל שער הוא חצי הזדמנות לגול מול יריבה כל כך חלשה. הנה הכדור עולה והנגיחה כמובן, איך מוטי חביב היה אומר, 4-0 הפועל רמת גן. זהו איתי רוטמן. אנחנו בדקה 77, כדור חופשי, עמדה מסוכנת מאוד לאדומים אשדוד, וזה הולך פנימה, ביצוע משובח, סהר רביבו עם הכדור שמכניע את אמבר. איך אומרים? ממתיק את הגלולה, ממתיק את הגלולה. אוי, כדור נהדר לסגי דרור, סגי דרור רוצה שלושה, סגי דרור מוכשל, כדור עונשין 11 מטר לזכותה של הפועל רמת גן. כולם רוצים לבעוט את הפנדל, סגי דרור רוצה שלושה. אנחנו עם פוטנציאל לרגע היסטורי, שלושה אולי לסגי דרור שעושה את זה, שלושה, 5-1 הפועל רמת גן. והנה בתוך אחר צהריים בעונה קודרת הפועל רמת גן מצליחה קצת לחייך, וסגי דרור עם אחר צהריים שהוא לא ישכח. הפועל רמת גן 5, אדומים אשדוד 1, סגי דרור עם השלושה המרגש. והנה שריקת הסיום, הפועל רמת גן 5, אדומים אשדוד, אחת, חג שמח וכשר.